שלום חברים, אז הפעם נסביר למה צריך להיזהר לא רק מאנשים רעים, אלא גם מאנשים טובים מדי. בן אדם רגיל לא רוצה שיקרה לו רע, הוא מנסה להתרחק מאנשים שהוא חושב שיכולים לעשות לו רע. אם נגיד אתה מכיר מישהו שהוא רוצח אנשים, אתה תתרחק ממנו. אבל האם אתה תתרחק ממישהו שהוא עוזר לנזקקים? כנראה שלא. אבל צריך לדעת, תקשיבו טוב בריכוז, כמו שהגיוני שאתה תתרחק או תיזהר מבן אדם שאתה יודע שהוא רוצח אנשים, שהוא חבר שלך, אבל הוא גם רוצח אנשים אחרים, אתה אומר לך, אתה יודע מתי הוא יתהפך עליי, ככה צריך להיזהר גם האנשים שהם טובים מדי. מה הכוונה טובים מדי? אני לא מתכוון לבן אדם שעוזר לאחרים, לא כל בן אדם שעוזר לאחרים הוא טוב מדי. אבל יש אנשים שהם טובים מדי, הם יותר מדי טובים, משהו פה לא הגיוני, הם בקצה של להיות טובים. זאת אומרת, אם יש אנשים רגילים, נגיד בן אדם רגיל לדוגמה, נגיד לא יאכל כלב. יש גם אנשים, נגיד כלבים חתולים לא יאכלו, נגיד יש אנשים שגם לא יאכלו בעלי חיים. אוקיי, אבל יש אנשים שכבר לוקחים את זה לאקסטרים. הם נגיד לא ידרכו על נמלה ברחוב, הם לא יהרגו גרגיר ג'וק שזז בבית. האנשים האלה הם מסוכנים. מסוכנים. עכשיו זה יכול להיות גם בן אדם שעוזר יותר מדי לאחרים, אני לא יודע מה הוא עושה, גם בן אדם, הוא יותר מדי עוזר לאחרים, הוא יותר מדי מתחסד, הוא יותר מדי טוב. עכשיו האנשים האלה הם לא בהכרח מסוכנים, אבל בהכרח שצריך להיזהר מהם. אני אסביר את הכוונה. כאשר יש עסק, נגיד בן אדם משקיע באיזה מניה, והמניה מתנהגת באופן יחסית רגיל, עולה, יורדת, יורדת, עולה, לא יודע מה, אז הוא יודע שהוא משתדל שהמניה תרוויח וזהו. אבל מה קורה אם אתה מוצא מניה שהיא עולה פי אלף יותר מאחרים, והיא כל הזמן עולה? משהו פה חשוד, משהו פה פישי, משהו פה מסריח, משהו פה לא הגיוני, איך זה שהמניה הזאת כל הזמן עולה? איך זה שהבן אדם הזה כל הזמן שמח? זה לא הגיוני. איך זה יכול להיות שהבן אדם הזה הוא כל הזמן טוב? זה לא הגיוני. אז ברגע שיש משהו שהוא לא הגיוני, אתה לא יכול לצפות מה יקרה. עכשיו אני אסביר לגבי אנשים שהם טובים מדי כלפי אחרים, כלפי בעלי חיים, הם יותר מדי מרחמים על בעלי חיים. הם יותר מדי מרחמים על בני אדם, יותר מדי. הוא מרחם על מחבלים, הוא מרחם על לא יודע מה, הוא מרחם יותר מדי. אז למה יש אנשים שמרחמים על נמלה? מה ההיגיון? אז יש הרבה מאוד סיבות. סיבה אחת לדוגמה יכול להיות שהם מזדהים עם הסבל שלה. זאת אומרת, הם מדמיינים כאילו דורכים עליהם, הם עצמם כנראה סבלו הרבה בחיים, הם מפחדים לסבול בחיים, אז הם מרחמים על נמלה, כי כשמרחמים עליה הם מרגישים נגיד כאילו מרחמים על עצמם, לדוגמה. או נגיד בן אדם שהוא מרחם על נמלה, הוא לא דורך על נמלה ברחוב, כי הוא מאמין שאם הוא ירחם על הנמלה, אלוהים ירחם עליו. יכול להיות. אבל הרבה פעמים יש אנשים שהם יותר מדי רחמנים, לא בגלל שהם כל כך רחמנים. הם יותר מדי רחמנים בגלל שיש בתוכם מאוד מאוד אכזריות, או שהם פעם רצחו מישהו, או שהם עכשיו הם אנשים מושחתים והם רוצחים מישהו, או שהם גם מתכננים לרצוח מישהו בעתיד. לרצוח זה רק מטאפור עלה לעשות רע לאחרים. יש באיזה סרט שאחד אומר למישהו, אני יודע שאתה רצחת מישהו. אז הוא אומר לו, איך אתה יודע? אז הוא אומר לו, הבן אדם שיודע, שידע שהשני רצח מישהו, אומר לו, איך ידעתי שרצחת מישהו? הוא אומר לו, אתה מתפלל יותר מדי טוב בשביל אחד שאף פעם לא רצח מישהו. זאת אומרת, אתה מתפלל כל כך טוב שכנראה רצחת מישהו. בן אדם רגיל לא מתפלל כל כך טוב. למה אתה צריך להתפלל כל כך טוב? כנראה שרצחת מישהו. מה שאני בא להגיד שבן אדם שיש בתוכו קונפליקט פנימי, נגיד שהוא אכזרי, ולא נוח לו עם זה שהוא אכזרי, אז הוא פתאום יכול להיות מאוד מאוד רחמן בתחום מסוים. זאת אומרת, הרחמנות שלו, היא מנסה לחפר מול עצמו על האכזריות שלו בתחומים אחרים. נגיד בן אדם שביצע פשעים, אז הוא פתאום מנסה להתחסד. למה הוא מתחסד? כי הוא חושב שהוא יקזז לעצמו את הפשעים שהוא עשה. או בן אדם שהוא יש בתוכו רוע ושנאה ותסכול ובלגן, והוא לא יכול להכיל את זה, אז הוא פתאום הופך להיות נחמד באיזה תחום הרבה יותר מהממוצע. ולכן לפעמים בן אדם שהוא יותר מדי נחמד,
זה לא סימן טוב, זה סימן רע, כי הבן אדם הזה הוא בטוח לא נורמלי, אמנם כרגע הוא לא נורמלי לטוב, אבל הוא לא נורמלי, ובן אדם לא נורמלי אתה לא יודע מה יקרה איתו, אין לך מושג מה יקרה איתו. ולכן חברים, שימו לב, אנשים שהם רחמנים מדי, אנשים שהם טובים מדי, אנשים שהם מתחסדים מדי, יותר מדי, מי מחליט כמה זה מדי? אתם, כל אחד שיהיה רני שיסתכל סביבו, אז האנשים האלה לפעמים, לפעמים, לא תמיד, הם עושים את זה בגלל שיש בתוכם קונפליקט פנימי, בגלל שיש בתוכם רוע, שנאה, כעס, תסביכים, עצבים, בגלל שהם רוצים לרצוח מישהו, לכן הם מתנהגים כל כך ברחמנות כדי להרגיע את עצמם. ואת צריך לדעת שהרחמנות הזאת היא בכלל סימן לאכזריות. ולכן, עדיף להיות עם מישהו, אני חושב, שעדיף להיות עם מישהו שהוא נורמטיבי, מאשר להיות עם מישהו שהוא מתחסד. כי המתחסד, לי אפשר לסמוך עליו. בן אדם שאוהב יותר מדי אנשים באהבת חינם, משהו דפוק אצלו, בטוח שהוא שונא מישהו אחר בשנאת חינם. בן אדם שהוא מרחם על אכזרים, מתישהו אנחנו נגלה שהוא גם מתאכזר לרחמנים. זאת אומרת, אם הוא מרחם על אנשים אכזרים שלא צריך לרחם עליהם, אם הוא מרחם על אנשים שלא מגיע להם שרחמו עליהם, תהיה בטוח שאיפשהו הוא מתאכזר לאנשים שצריך לרחם עליהם. כי משהו אצלו לא מאוזן, אז חוסר איזון גם לטובה זה לא תקין. תהיו מודעים לזה ותחשבו על זה עכשיו. גם בן אדם מול עצמו, כשהוא מרגיש שהוא יותר מדי רחמן, למה אתה יותר מדי רחמן? למה כל כך קשה לך להיות אכזרי? אולי בגלל שאתה מפחד מהאכזריות שבתוכך? כי אתה מפחד שהיא תתפרץ? אולי אתה נותן לאנשים להשפיל אותך בגלל שאתה שונא אנשים, אז אתה מפחד שזה יתפרץ, אז אתה נותן להם להשפיל אותך? אולי אתה מקצין לצד אחד בגלל שאתה בורח מהצד השני שבתוכך? בקיצור, תחשבו על זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב רחמנות, אכזריות, שנאה, אהבה, אהבת חינם, שנאת חינם, דעות קיצוניות, הקצנה, איך לקרוא אנשים, איך להבין אנשים, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.